היי, קוראים לי אלונה, היום אנחנו נמצאים בצפון איטליה בדולומיטים. באיטליה יש עוד מה לראות חוץ מהערים הגדולות והפופולריות שלה. בצפון איטליה, ליד הגבול עם אוסטריה, ממוקם רכס הרים בשם הדולומיטים האיטלקיים. הדולומיטים זה אזור של אגמים ציורים, ערים ענקיים ופשוט יופי טבעי בכל פינה. אני גיליתי לראשונה על האזור הזה מתוך תוכנית טלוויזיה על טיולים, ומאז אני חולמת להגיע לכאן, והחלום סוף סוף הפך למציאות. אז התחלנו את הטיול שלנו בוונציה. אם פספסתם את הסרטון הזה, תלכו לראות ואז תחזרו לכאן. שכרנו רכב ולקחנו אותו מהשדה תעופה בוונציה, והתחלנו את הדרך שלנו לכיוון המלון הראשון שלנו, שנמצא ליד העיירה קורטינה ד'אמפצו, אבל בדרך עצרנו בכמה מקומות. העצירה הראשונה שלנו הייתה במסעדה בטרוויזו. אומרים שבדרך יש פה פיצות טעימות. לאחר מכן המשכנו לעצירה הבאה שלנו, שהייתה במולינטה דלה קרודה, שזה בעצם תחנת מים משוחזרת מהמאה ה-17 ומפל מים קטן. הכניסה לשם חופשית. במידה ותרצו לבקר במוזיאון, תבדקו טוב את השעות פעילות, כי אנחנו כמובן הגענו והיה סגור. זה מקום מעולה לעשות בו פיקניק ואז להמשיך ליעד הבא שלכם. ובערך מכאן אנחנו מתחילים להיכנס לדרך הערית יותר ולנופים מראים יותר. נהנים פה גם מהדרך ולא רק מהיעד שבחרתם לנסוע עליו. כל 5 דקות אתם עוצרים כדי לספוג את כל היופי הזה. התוכנית המקורית הייתה לעצור בתחנת המים ובפאסו בולדו, אבל עצרנו הרבה יותר פעמים ולכן הדרך לקחה לנו הרבה יותר זמן. ועכשיו אנחנו הגענו לפאסו בולדו, שזה לא ממש עצירה, אלא יותר נקודת ציון בדרך. זה מעבר הרים קטן וצר, באורך של 17 קילומטר, שיש לו חשיבות היסטורית. המעבר נבנה בשנת 1918, בזמן מלחמת העולם הראשונה, להעברת ארטילריה כבדה לצבא האוסטרו-הונגרי. זאת לא הדרך הכי פשוטה, כי יש כל הזמן הרגשה שאתם עוד שנייה תיכנסו בקיר, כי ממש צר שם ויש רמזור שמכוון את התנועה. הגענו מאוחר בלילה הרבה אחרי רדת החשיכה והחלטנו לחקור את אזור המלון כבר על הבוקר. ואת היום הראשון שלנו בדולומיטים בחרנו לפתוח במסלול קצר שנמצא מאחורי המלון שלנו. שבדיעבד מסתבר שזה היה ההתחלה של מסלול עד אגם סורופיס. עכשיו אנחנו יודעים שיש לנו בטוח עוד סיבה לחזור למלון הזה. הבוקר הראשון שלנו עבר בהתפעלות מכל הנופים שנמצאים כל כך קרוב והכל כל כך ירוק ויפה. אני חושבת שזה היה קצת שוק בשבילי, והייתי צריכה כל פעם להזכיר לעצמי שזה לא חלום וזה אמיתי לגמרי. במלון אמרו לנו על המסלול הזה שיש פה כמה מקורות מים. אנחנו הגענו עד המקור מים הראשון. זו עצירה טובה להתרעננות, והמים היו באמת טעימים. אנחנו מילאנו הרבה פעמים מים ככה ישר מהערוץ, אבל לא בטוחים עד כמה הם באמת נקיים. אז אולי אל תעשו כמונו. משהו נוסף שחשוב לי להגיד, זה שלדעתי יהיה קצת קשה להסתדר פה בלי רכב. זה בעיקרון אפשרי, אבל ההמלצה שלי לזכור רכב, כי המרחק בין אטרקציה לאטרקציה הוא די גדול. עשינו עכשיו טיול קצר ליד המלון שלנו. לא עלינו אותו עד הסוף, כי יש לנו עוד תוכניות למהלך היום, אבל כל כך יפה פה שאני עדיין לא מאמינה שאנחנו בדולומיטים. באמת, כאילו, ממש יפה. זה ממש מטר מהמלון, כאילו. בכמה קילומטרים הראשונים העלייה הייתה מתונה והיה מסלול ממש חמוד. היה לנו מזג אוויר אידיאלי והחלטנו לנצל את המשך היום לביקור ב3 אגמים. במרחק של 14 קילומטר מקורטינה תוכלו למצוא את האגם הראשון בביקור שלנו כאן, שזה לגו די מיזורינה. זה אגם יפה שמסביבו יש כ10 בתי מלון שישמחו לארח כ500 איש. אגם מיזורינה הוא כמו התכשיט הממוקם בדולומיטים של אונסקו, הוא נמצא בגובה 1,750 מטר, וידוע לא רק בקסמו, אלא גם בתכונות הטיפוליות שהוא מציע, הודות למיקרו-אקלים בריא במיוחד. האגם השני שלנו הוא לגו אנטורנו. אנטורנו ומיזורינה נמצאים במרחק קילומטרים ספורים אחד מהשני. אפשר לעשות סיבוב קצר מסביב לאגם הקטן והיפה הזה, שיש לו צבעים כל כך נפלאים, עם כל הירוק הזה מסביב. מהאגם הזה מתחיל מסלול עלייה לטרצ'ימה דה לוורדו, לא בעונה אין כניסה לרכבים מעבר לנקודה. אנחנו עשינו סיבוב קצר וטרצ'ימה תחכה ליום אחר. הגענו עכשיו ללאגו דה ברייס. זה האגם הכי מתויר בכל הדולומיטים.
אבל זה שהוא מתואר לא אומר שלא חייבים להגיע לפה, הוא פשוט מהמם. לגו די ברייס הוא אגם כחול צלול וגדול מאוד שמוקף ערים עם לא מעט מסלולים. האגם הזה כל כך יפה, אתה מסתובב פה ולא יכול להאמין שזה אשכרה הצבע האמיתי שלו. אני כל כך שמחה שבאנו לפה, כל כך יפה פה, זה באמת היה חלום שלי להגיע לכאן, פשוט מהמם פה. באגם הזה ניתן גם להתרחץ, אבל כמעט אף אחד לא עושה את זה כי המים קרים ממש. לדעתי האגם מומלץ לביקור במהלך כל השנה. בשטח האגם יש מספר מסעדות, שירותים בתשלום ומלון צמוד לאגם. כניסה להולכי רגל בחינם ועלות של חנייה 1.5 יורו לשעה. פשוט תראו את הנופים האלה. אני באמת ממש התאהבתי במקום הזה, ואני מקווה לחזור לשם שוב כדי פשוט לשבת ולספוג את כל היופי הזה עד שלא יימאס לי. בעונות הקיץ ניתן לסחור סירות משוטים, אבל שימו לב שזה יכול להיות קשה. למרות המחירים החלטנו בכל זאת לעשות שייט קצר. אוי, וואי, זה ממש קשה. קשה ממש. זה יותר קשה ממה שזה נראה. אז אם אתם מתכננים לעשות את זה, קחו איתכם מישהו שיודע מה הוא עושה, ולא כמוני. הנה, כמו זאת למשל. לאחר חצי שעה של שייט, הלכנו לעשות את המסלול המעגלי שמקיף את האגם באורך של 3.5 קילומטר. מסלול ממש קל ונעים, אפשר לעשות גם עם ילדים. המסלול עובר דרך עצי חורש יפהפיים, ובדרך תוכלו למצוא פינה עם שולחנות פיקניק ועוד קצת נופים משגעים. ופה כבר התחיל להחשיך ולהתקרר ולא רצינו לנהוג בחושך מוחלט, והחלטנו לחזור לכיוון המלון. היום השני שלנו בלנסות לעלות לטרצ'ימה דל אברדו. עכשיו השעה 10 בבוקר התחלנו את העלייה לשם, לחנייה שבדרך כלל פתוחה בעונה. ובואו נלך. והנה הגענו לאחד מהחלקים העיקריים של הטיול שלנו. טרצ'ימה זה אחד הטרקים המפורסמים והמרשימים בדלומיטים. אתם ראיתם את המחירים? אני כבר לא יודעת אם שווה יותר לעלות ברגל או לעשות את ההליכה הזאת במקום שלם 30 יורו. ממש יקר. איך אני טעיתי לגבי מה שמצפה לי. מכיוון שהגענו לפני תחילת העונה, אז החניה הייתה סגורה והיה לנו 6 קילומטר של הליכה עד תחילת המסלול ברפוג'יו אהרונזו, בקתת המטיילים הראשונה במסלול. זהו, הגיע הזמן לתותחים הגדולים, מתחילים את העלייה. אוקיי. אוי. לא סגרתי אותה. יופי, גאון. קשה. מאוד, אין אוויר. וואי, ממש אין אוויר. אני רוצה להמליץ, תגיעו בעונה, תשלמו 30 יורו, אל תעשו את העלייה הזאת ברגל, זה קשוח ממש. בואו ננסה להתרכז במה שכן היה טוב במסלול הזה, כי כל מה שרע אני ממש תכף אספר לכם. יש הרבה נופים יפים בדרך למעלה, יש גם כמה נקודות עצירה. היה סוסים ממש חמודים, וכנראה אם היינו בעונה אפשר היה גם להיכנס לשם, אבל לצערי זה לא היה המצב שלנו. במפלים עשינו פנייה והתחלנו את העלייה על השביל במקום על הכביש.
המסלול ברובו היה בשיפוע עלייה שאני ממש לא הייתי מוכנה לזה, ואני ממש לא הייתי בכושר כדי לעשות עלייה כזו קשה. היה גם חלק שעבר בשלג וזה בכלל היה חוויה לא ליפול לשם. עלינו את העלייה המסריחה הזאת, אנחנו סוף סוף ליד טרצ'ימה דה לוורדו, נשאר ממש לעבור עד לשם, ואנחנו נהיה ליד שלושת הגבעות האלה. בזמן מלחמת העולם הראשונה, בטרצ'ימה עבר הגבול בין איטליה לאוסטרו-הונגריה, ובגלל זה יש כאן שתי שמות, באיטלקית וגרמנית. בגרמנית המקום נקרא דרייצינן. בגלל שזה לא העונה והכביש סגור, אז היה ממש מעט אנשים, אז זה משהו שכן טוב היה. ככה היה קשה. למרות כל הקושי, אני עליתי לפה, ואני לא מתחרטת על זה בכלל. מאוד אהבתי את זה שהיה מעט אנשים, כי אפשר היה באמת להתחבר לטבע ולטבול בתוך הנופים. זהו, זה טרצ'ימה דה לוורדו. הגענו. אני נשארת פה. חזרנו לאוטו, זהו. אין אותי. זהו, אנחנו סיימנו את המסלול, חזרנו לאוטו סוף סוף, זה לקח לנו כמעט 8 שעות. זה היה ממש ממש קשוח, כי זו הייתה עלייה הרבה יותר קשוחה ממה שציפיתי. ממליצה באמת להגיע בעונה ולעשות את המסלול כאילו... או בכושר, נכון. היום זה היום האחרון שלנו בקרטינה דמפצו, ורצינו להראות לכם איך נראה המלון שישנו בו עד עכשיו. יש פה בעיקרון ל3 אנשים, אבל מה שהכי יפה פה זה כמובן הנוף. המלון עלה לנו 3 לילות, 420 יורו, שזה כולל ארוחת בוקר וארוחת ערב, שזה ממש ממש שווה. יש פה גם שולחן עבודה שאפשר לעבוד עליו, ולמטה נמצא מקרר. המלון היה די רגיל למראה, אבל מאוד מרווח. אני חושבת שהיה ממש שווה לקחת מלון מחוץ לקורטינה וליהנות כל בוקר להתעורר לנוף הערים. יש עוד המון אופציות של טיולים, מסלולים וערים לחקור, אז בהחלט יש לנו סיבה לחזור לכאן. התחלנו את דרכנו לעמק גרדנה, אבל לפני כן החלטנו לקפוץ לביקור קצר בקורטינה דמפצו. הנה קורטינה דמפצו, שמכונה מלכת הדולומיטים.
עכשיו מובן לי למה קורטינה ד'אמפצו נקראת מלכת הדולומיטים. העיירה מוקפת מכל כיוון בערים, ומכאן קיבלה את שמה. בשנת 1956 נערכו פה המשחקים האולימפיים, וגם בשנת 2026 מתכננים לקיים אותם כאן שוב. קורטינה ד'אמפצו זו עיירה קטנה שגרים בו סך הכל 5,000 תושבים, אבל בעונת החורף המספר הזה גודל פי כמה. יש פה המון בתי מלון ששמחים לארח את כל התיירים שמגיעים לעשות כאן סקי. בנוסף תוכלו למצוא המון חנויות עם אנטיקות. וכמו בכל העיירה קטנה, כמובן שתוכלו למצוא את מגדל הפעמון במרכז העיר. לא בעונה אפשר לחנות בחינם עם הרכב בתחנה המרכזית של קורטינה. זו עיירה די חמודה ונעימה ששווה להגיע לביקור בה לפחות לכמה שעות. ואחרי שהתחדשנו לנו בקצת מזכרות, נפרדנו מקורטינה והמשכנו את דרכנו ליעד הבא שלנו, וזו העיירה אורטיזאי. היינו צריכים לעבור מרחק של 65 קילומטר שלקח לנו כמעט 4 שעות שהיו קשים במיוחד משתי סיבות. קשה מאוד להמשיך לנסוע כשכל שנייה בא לכם לעצור ולהתפעל מהנופים החדשים שנפתחים לכם ואתם נשארים פעורי פה. הסיבה השנייה היא שזו דרך מלאה בפיתולים ופניות של 180 מעלות. בשבילנו זה די היה פעם ראשונה כמות כזאת של דרך הררית, צרה ומפותלת. אבל חוויית הנהיגה פה בהחלט שונה מישראל. אז אם אתם שוכרים רכב, תגיעו עם ראש פתוח ותמיד תשתמשו בווייז. זה לא המפל הראשון שלנו שנתקלנו בו בדרכנו, אבל הכי גדול, ופשוט תראו איזה יפה הוא. נופים אלפינים במיטבם, הכי דומה לשוויצריה שיש, וזה בגלל שהיא ממש מעבר להר פה. באורטיזאי נמצאת הסיבה העיקרית לביקור שם בדולומיטים, וזה סצ'דה. הגענו לכל רייזר, אנחנו מתכננים לעלות עכשיו לסצ'דה. אני מקווה מאוד שיהיה שם באמת יפה. כל רייזר נמצא בעיירה סנטה קריסטינה במרחק של 10 דקות נסיעה מאורטיזאי. הרכבלים פה זה עסק יחסית יקר, 25 יורו לבן אדם עולה 2 כיוונים, אז תיקחו את זה בחשבון אם אתם מגיעים. המזג האוויר בתקופה הזאת מאוד לא יציב, יכול להיות בצהריים חם למות ובערב סופת רעמים, פשוט לא יאמן כמו שהיה אתמול בערב. מהרכבל של כל רייזר עד נקודת התצפית של סצ'דה יש לנו הליכה של 4 קילומטר בערך. אבל אתם יודעים מה אומרים, ככל שהם מתאמצים יותר, ככה הנוף יותר יפה והיה שווה את המאמץ שלנו. כדי להגיע לסצ'דה לא בעונה צריך קצת להתאמץ, אז אנחנו מקווים שהמאמץ ישתלם לנו. בדרך פגשנו את החתול המתוק הזה שאנחנו חושבים שהוא הרוח של סצ'דה. שילמנו דמי כניסה בעלות של חצי סנדוויץ' ונתן לנו את ברכתו. אז אם אתם מגיעים ופוגשים אותו, פנקו את הקטנצ'יק במשהו טעים. גם פה היינו טיפה לפני פתיחת העונה, אז אין מקום לקנות אוכל או שתייה, אז תביאו הכל איתכם. התמזל מזלנו לראות את סצ'דה בעננים, וקיבלנו היכרות אפית ביותר. אנחנו עלינו סוף סוף לסצ'דה, המזג אוויר יצא לנו פשוט מושלם היום, לא קר מדי ולא חם מדי, ואני ממש שמחה שהצלחנו לעלות לפה. אני רוצה פשוט לחבק את ההר הזה, כל כך יפה פה, פשוט מקום מהמם. אני בהחלט ממליצה לעלות לכאן, אני ממש שמחה שהצלחנו להגיע לכאן למרות כל הקושי, ואנחנו עכשיו נחזור לרכבל. לא משנה איך תבחרו להגיע לכאן, בעזרת רכבל או טיול רגלי. תעשו את זה, זה שווה את זה לגמרי.
רק אמרתי שיצא לנו מזג אוויר טוב והוא התחיל להתקלקל, התחיל רוח ממש ממש חזקה, אבל מזל שאנחנו כבר בדרך למטה. ועכשיו בואו נכיר טיפה את אורטיזי. העיירה אורטיזי היא עיירה פופולרית מאוד והגדולה ביותר נמצאת בעמק גרדנה. העיירה מוקפת ערים גבוהים מכל עבר והיא נקודת התחלה של מספר רכבלים, שזה סצ'דה ואלפ דה סיוסי. לעמק הזה יש מסורת עתיקה של עבודות גילוף בעץ, וגם כיום זה נחשב לאחד ממקורות הפרנסה העיקריים של העמק לצד התיירות. רק תראו את הדמויות עץ האלה. כל כך הרבה פריטים קטנים ועשוי בצורה איכותית ביותר. זה אולי לא זול, אבל בהחלט שווה את ההוצאה הזו. היינו על רכס סצ'דה ועכשיו בואו טיפה נלך להכיר את אלפ דה סיוסי. זהו, הולכים לרכבל. שכרנו מלון דירות במרחק של 300 מטר מהרכבל של סצ'דה ועד הרכבל של אלפ דה סיוסי בערך 10 דקות הליכה. זה הרכבל לסצ'דה, אבל לצערנו סגור, הוא עובד רק בעונה, שנפתחת רק בעוד שבוע. אז אנחנו הולכים לרכבל אחר כדי לראות את סצ'דה מגבוה. זה לא ממש מדויק, אבל בואו נתרכז ברמה האלפינית אלפ דה סיוסי. אורטיזי העיירה מאוד נקייה ונעימה, ונראה שהכל עשוי פה באהבה של התושבים למקום הזה. אנחנו הגענו למרכז העיר, אנחנו צריכים לחצות לצד השני של הכביש כדי לעלות לרכבל. אורטיזי ממוקמת בגובה 1236 מטר, ואנחנו רוצים לעלות לאלפ דה סיוסי שממוקם בגובה 2500 מטר. עלות של הרכבל למבוגר לשני כיוונים 24 יורו, לילד 19 יורו. במידה ואתם מגיעים ברכב, אז יש חנייה מסודרת בעלות של חצי יורו לשעה, שזה הכי זול שאני ראיתי. עלינו עכשיו לאלפ דה סיוסי, יושבים פה קצת על הספסל להירגע וליהנות מהנופים. אחרי הטרק הקשה שהיה לנו בטרצ'ימה החלטנו קצת להוריד הילוך ולהירגע ופשוט לשבת וליהנות. אלפ דה סיוסי זה האחו האלפיני הגדול ביותר באירופה. החלטנו לא לעשות מסלול פה, אלא יותר ישבנו, נחנו ונהנינו מהנופים הירוקים האלה. אני בטיול הזה גיליתי אהבה חדשה לטבע ולערים, ופחות למקומות הגדולים והרועשים יותר. רק בשביל זה היה שווה להגיע לכאן. ועכשיו לפינתנו האהובה, כמה כל זה עלה לנו. על טיסה כבר דיברנו בסרטון של ונציה, 400 יורו לזוג. אוכל 300 יורו לזוג. אטרקציות 150 יורו. דלק 200 יורו. שכירות הרכב יצא לנו 280 יורו ל7 ימים, כולל כל הביטוחים. מלון ליד קורטינה 420 יורו ל3 לילות לחצי פנסיון. מלון באורטיזי 430 יורו ל3 לילות ללינה בלבד. סך הכל 2180 יורו. זהו, אנחנו יוצאים לכיוון השדה תעופה, עוברים את הארס הסולונגו שאליו לא הצלחנו להגיע. מקווה שנהנתם לצפות בסרטון שלנו, תשאירו לייק, תגובות ונתראה ביעד הבא.